היי. הייתי עכשיו באמבטיה ויש לי מים באוזן. בכלל לא רציתי לצלם עכשיו סרט, רציתי לראות סימפסון בטלוויזיה. יש בערוץ אחד. וכאילו, זה התחיל? כן, עוד לא התחיל, יש חדשות, עוד מעט התחיל. ואז ראיתי, צצתי בבלוג וראיתי שלא עשיתי סרטון כבר 3 ימים, שזה כאילו שיא חדש. יותר מ3 ימים. אז החלטתי לעשות. גם באוזן השנייה. מתחיל סימפסון. טוב, אוי, סחרחורת. אני רוצה לראות סימפסון. בקיצור, הסיבה שאני לא מעדכן הרבה זה בגלל שלא נוח. תראו איך המצלמה שוכבת פה. אני, בימים הקרובים אני אכין, אני אסדר פה כזה עם אבא שלי, נשים פה ארונית כזאת עם מקום למצלמה ואז זה יהיה קבוע. בקיצור, אני אעדכן עוד. ביי.